בספר המיוחד הזה, שנקרא בשם הסכמות הראייה, מתגלה לנו הרב קוק באור חדש. מי שאוהב חוכמה, מי שאוהב תורה, מי שדבוק בתלמידי חכמים, ימצא בספר הזה אוצר של אמירות, של מילים, של משמעויות, של דגשים. בית הרב, העוסק בהפצת תורתו ומשנתו של הרב קוק לציבור הרחב, מעניק לכם את הזכות להיות שותפים עם הוצאתו של הספר הסכמות הראייה. מעריצי תלמידי חכמים קשובים לכל רחש שמשמע מאותו תלמיד חכם. ענק רוח כמו הרב קוק על אחת כמה וכמה. כל מילה שלו, כל דגש שלו, כל משפט שלו מלאים הבנות עמוקות. ההבנות האלה נוגעות לכל תחומי החיים. תחומי התורה, מנהיגות, ארץ ישראל, תורת הנסתר והקבלה, הספרות המתפתחת, היחס ליישוב העברי בארץ ישראל והיחס לעולם המודרני. מכתב הברכה שכותב הרב קוק אל החפץ חיים על הספר ליקוטי הלכות לסדר קודשים, דוגמה נפלאה לקשר ההדוק שבין גדולי התורה. בהיותו ביפו קשר הרב קוק קשרים הדוקים עם עולם הספרות והסופרים החדשים. בין הסופרים אנחנו מוצאים מכתב נפלא שהוא כותב אותו לאברהם שלונסקי, משורר מיוחד במינו, על השיר התגלות. הרב קוק עוסק גם בעולם הקבלה. אנחנו מוצאים מכתב שלו אל הרב צדקה חוצין על הספר שמן צדקה, שבו הוא עוסק בנושאים קבליים עמוקים ועדינים ביותר. הלומד יכול לעסוק ממש בדברי הלכה, דברי אגדה, וכן אדם רגיל שאיננו עוסק דווקא בתחום המחקרי הזה, יגלה עולמות חדשים ויעשיר את דעתו בתחומים רבים. אנחנו קוראים עכשיו לכל אחד ואחד להיות שותף בפרויקט החשוב הזה, קיבוץ ההסכמות, הוצאתם לאור והפצת תורתו ומשנתו של הרב קוק בכל חוגי הציבור. בואו והצליחו איתנו. מצווה רבה לסייע להוציאו לאור.